במדרש תנחומי כתוב משפט כזה: כל השומע בקול רבוי סויפוי שאחרים שוימים בקוילוי. ככה יש שורה במדרש תנחומי. בפשטות, במבט השטחי, ניתן להבין שיש כאן איזושהי הנהגה של מידו כנגד מידו. תראה, אתה שמעת בקול רבותיך, אחרים ישמעו גם בקולך, ככה אתה תזכה. נראה שיש פה עומק יותר גדול. שושלת מסיר הסתירה עוברת ממוישה רבינו מפוי הגבורה, רב לתלמיד עד עצם היום הזה. כל השומע בקול רבו, מחובר לרבו, סופו שאחרים ישמעו לו והוא יהיה חלק מהחוליה בשושלת מסירת התורה. מי שיסתדר בלי רבין, גם לא יבואו ללמוד ממנו, מחשבון מאוד פשוט. כי אנחנו צריכים להיות מחוברים להר סיני, וזה חייב להיות חוליה על גבי חוליה. ברגע שאתה פתחת חסידות נפרדת, חוליה משל עצמך, אין לזה המשך. כל השומע בקול רבוי, סויפוי שאחרים שוימים בקוילוי. הגם שאפשר למצוא בשולי עולם הישיבות מתחכמים למיניהם, וקצת נגעו בזה בפאנל הקודם, הם מסכנים את הסיכוי שלהם להיות מרביצי תורה. ככה רואים את זה מהניסיון. אני אומר כאן בפתח הדברים למורונון ורבונון ראש הישיבה, זה לא סוד שאלה שהתכנסו כאן בוועידה הזו, זה סלטה ושמנה, זה השמנת של אוילו מהישיבס, זה דור המחר של מרביצי התורה. הם באו כאן לשמוע ולקבל כלים מרבותינו, להיות מחוברים כפשוטו למרגלות הר סיני, כי הם אמורים להעביר את התורה לדור הבא. ובמסגרת זו אנחנו יושבים כאן. ואם יורשה עוד משפט אחד, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כשלוקחים איזה צייר גדול, יש ציירים, גם בציבור החרדי יש כל מיני ציירים, שברוך השם מנדבים את כוחותם לקדושה. צייר גדול, חלק מהדברים שבהם הוא מתהדר, מי היו הרבים שלי? מה אתה מדבר? אני למדתי את הצייר ההוא ולמדתי אצל הצייר ההוא, פה באיטליה ובצרפת וכולי, ועם זה הוא מגיע, עם זה זה הרזומה שלו. יש עורך דין גדול, ממי הוא למד? מה אתה מדבר? זה כאלה, אתה יודע, נפילים של שנות ה-60 וה-50. אנחנו בני תורה ואנחנו רוצים לזכות להיות מעבירי התורה לדור הבא. שנוכל לומר לתלמידים שלנו, היינו דבוקים ברבס של הדור שלפנינו, בבין הזמנים, היינו כרוכים אחריהם לשמוע ולקבל וללמוד בכל סוגיות התורה וכל מקצועות התורה שעומדים על הפרק, גם בלימוד, אבל גם במוסר וגם בהשקפה וגם בהנהגה, גם בתכסיסים במלחמת היצר, כי הגנרלים הגדולים האלה, הזקנים שעומדים כרגע לצידנו, מי אם לא הם שיוכלו להעביר לנו מניסיונם כמה כלים, איך אנחנו מתקדמים הלאה במסגרת האתגרים של התקופה. אז אני באמת רוצה לפתוח עם שאלה קצת שאולי נוגעת טיפה לעולם ההשקפה, אבל השאלה אומרת ככה, ואני אפתח באמת עם מורון ראש הישיבה, הגויין רבי יהושע אייכנשטיין שליטה. אנחנו יודעים שבארצות הברית יש איזה מין, בשנים האחרונות אמנם יש כבר שינוי, אבל לאורך עשרות שנים גדלו לא מעט, וגם חלקם יצאו בסופו של דבר גם תלמידי חכמים בישיבות ששילבו לימודי קודש וחול. קודש בבוקר, חול אחרי צהריים, וזה מה שנקרא, זה היה שנות הישיבה קטנה, אולי קצת עד גיל 18, אני לא יודע בדיוק איך זה בנוי, ושם זה לכתחילה, וזה מקובל, ולא רואים בזה משהו שמערער את יסודות שושלת מסירת התורה במובן הנקי. אנחנו הרי חונכנו וגדלנו על הסיפורים האדירים של הנציב מוולוז'ין, שרק היה הווה אמינא להכניס שפה
שילמדו שפה בישיבה, סגרו את וולוז'ין. ואחר כך ראינו בעולם של אמריקה גדולי תורה שלא נלחמו, קיבלו את זה. בארץ ישראל אנחנו ממשיכים את המסורת של הקו ונוקי, של תירה בלי שום תערוי וסקול שהיא של לימודי חיצון. השאלה הנורא פשוטה, מה השוני ולמה מבנה עולם הישיבות בארץ ישראל שונה אצל רבותינו, גדולי העולם שהיו גם בארצות הברית, ממבנה עולם הישיבות שקיים בארצות הברית עד היום? אני חושב להסביר את זה מאוד מאוד פשוט. כל לימוד יכול תלוי אם מחשיבים את הלימוד, לא מחשיבים את הלימוד. אם יודעים שממשלה מחייבת את זה, אז מתייחסים לזה בלי שום ערך, שום דבר. חייבים לעשות את זה כי הממשלה כופה את זה. אז לא מתייחסים שום חשיבות לזה. לא נחשב שמשתלבים לימודי חול ולימודי קודש. מה שרצו להכניס בוולוז'ין לימודי חול, הפשט היה מאותם המשכילים שרצו לשנות משהו, לתת איזו חשיבות. והיה בתקופת ההשכלה נתנו חשיבות ללימודי חול. הרגע שנותנים חשיבות לזה, זה לא שנה חזיני, שאחד מאיגרס, חלק בייס. מוני וגומר, בסוידום של גדולי הדורוס, לא לערבב שום לימודי חול בשעת לימודי קודש, בשעת נורת אש נעורים. ורובם ככולם נזקו מעט או הרבה. אז אפשר לומר, זה דבר לא כל כך מובן בשכל הפשוט, לימדו וגול בסוידום של גדולי הדורוס, לא שנה חזיניש. אפשר לומר, הרגע שמחשיבים לימודי חול, מתערב קודש וחול ביחד, אז מטושטש ההבדל בין קודש לחול. הדבר הזה מזיק. בשעת הנעורים שאדם נבנה, אם הוא מערבב קודש וחול, ואין גבולות, שזה משהו אחר, זה הורס. אם עושים בגלל שהחוק מחייב את זה, אין לו ברירה, לא מתייחסים שום חשיבות לדבר, זה משהו אחר לגמרי. אני אומר מתוך הניסיון שלי, לא היה שום חשיבות לזה, זלזול גמור בכל לימודי חול. זה שום דבר, כלום. זה הבדל עצום. פה בארץ, אין החוק לא מחייב את זה, אז זה משהו אחר. אז מי שהולך לשם, יש אווירה שמחשיבים את לימודי חול. אם מחשיבים את לימודי חול, זה לא טוב. זה מערבב קודש וחול. הגבולות בין קודש וחול מטושטש. זה מעכב את כל התפיסה האמיתית על מיילס התורה. זאת אומרת, אם אפשר לשאול בזהירות, אם הייתה ישיבה שהייתה אומרת שנכניס לימודי חול בלי להחשיב את זה, אז... זה לא שייך, אם אין חוק. החוק לא מחייב. למה אתה הולך לשם? זה אומר שבחרתי בזה, וזה אומר עם ככה חשיבות. למה בחרת? וזה הפשט הוא שזה אומר חשיבס. למה בחרת? אתה מחשיב את זה. אתה מחשיב את זה כבר לא טוב. יישר כוח לראש הישיבה שהאיר את עינינו. הייתי רוצה לשאול, שוב, ברוח בין הזמנים, אז אנחנו נוגעים בנקודות נוספות מעבר לעלייה הצרופה בתורה, אלא נושאים נוספים שבחרו כדי שיהיה רגוע, דברים יהיו מסודרים לו. ואני רוצה להפנות כאן את השאלה הבאה למורן ראש הישיבה, הגויין רבי יגאל רוזן שליטה. סוגיית הגיוס, בעצם אומר האדם החילוני, תראה, התיאוריות יפות מאוד, אני מבין הכל, בסוף באונטרשטה שורה, שורה תחתונה, הם מתים ואתם לא. בסוף חוזרים מעזה ארונות מתים, מהישיבות לא. מה אנחנו עונים לעצמנו על הניסוח הזה? אז א', עובדתית, כמה מהאנשים, מה שנקרא אנשי הצבא, כמה מהם, איזה אחוז מהם נמצאים בסיכון של חס ושלום מובס? כמה? אחוז מאוד נמוך. לצערנו כל אחד ואחד נפש בישראל, אבל האחוז הוא מאוד נמוך. ואני אסביר למה. צריך לדעת העובדות, שלא יבלבלו אותנו עם עובדות. על כל לוחם יש בין 9 ל10
מה שנקרא תומכי לחימה. תומכי לחימה זה כל מיני דברים, חלקם בלי ערך, חלקם חשובים מאוד, הם לא נמצאים בחזית. זאת אומרת, רק 10% הם אלו שלכאורה בחזית. גם מזה. בואו נשאל שאלה. אנחנו נמצאים במלחמה הרבה זמן. כמה לא עלינו מתו מה שנקרא חיל האוויר? 0. נו, אז צריכים להחליף, לקחת אותם, שהם ילכו לעזה, לרפיח, שהם יהיו בסיכון. למה הם לא יהיו בסיכון? וככה זה לא רק חיל האוויר, עוד הרבה יותר. כך שעובדתית, גם אם יסתכלו עלינו, במבט שלהם, לא שלנו, שלנו זה מבט מעל הכל, אבל גם במבט שלהם, אנחנו לא גרועים מאנשי חיל האוויר. אנחנו לא גרועים מכל מה שבלשון המדוברת, בצבא קוראים את זה ג'ובניקים. אנשים שלא עושים כלום, אבל הם נקראים חיילים, הם משרתים, יש להם את כל הזכויות. אנחנו לא לעצמנו, אנחנו הרבה יותר מהם, אבל כלפי אחרים. אני אספר לכם משהו, עובדה. לפני קצת למעלה משנה, פנו אליי מאנשי הצבא. יש בצבא מה שנקרא, אתם תמחלו לי שקצת הסיפור אולי טיפה יתארך, אבל הוא חשוב מאוד. בצבא יש מכללות. מכללות זה נקרא לקצינים הכי גבוהים, כדי להתקדם יש להם מכללות, יש לי אם אני נוטה 6 או 7 מכללות. פנו אליי שהם רוצים לעשות יום עיון בישיבה. יום עיון זה לא יום שלם, אל תדאגו, רוצים ללמוד בחברוסה שילמדו איתם בחורים, והם רוצים לבוא ולשוחח איתי. התייעצתי עם מי שצריך להתייעץ, אם להסכים, והסכמנו. ישבו אצלי, יש המפקד של הכל, זה אלוף, ושאר הקצינים הבכירים, כולם, היו שם איזה 20 איש, איזה 20 איש. היה אחד, כולם חילוניים, היה אחד מזרוחניק. הם שאלו כל מיני שאלות. המזרוחניק, כצפוי, הוא העלה בגמגום את השאלה הזאת, למה אתם לא מתגייסים? גם כן בגמגום. אמרתי לו, למה אתה מגמגם? תשים את השאלה על השולחן. למה אתם לא מתגייסים? משפחה נהרה על פניו. זה דרך אגב, זה אותו אחד, אולי אתם יודעים, שכשהתחילה המלחמה, הוא בא לישיבת חברון, באמצע הסדר, דפק על הבימה, ועשה סקנדל, זה אותו אחד. ואז, זו באמת שאלה גדולה. נתתי דפיקה על השולחן, ואמרתי להם, רבי ישראל, אתם כולכם עטורי קרבות, עכשיו יש מלחמה ברפיח, מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה בכלל? יש כעת מלחמה קשה ברפיח, צריך אתכם שם. מה אתם פה? הם נדמו. אמרתי להם, מה התשובה? אתם דואגים לדור ההמשך של הצבא? הצבא צריך לדאוג כבר גם בזמן המלחמה, למפקדים, לקצינים שיהיו בעתיד, אתם דואגים לזה. זה חייבים לעשות גם בזמן מלחמה. אתם דואגים לדור ההמשך של הצבא, אנחנו דואגים לדור ההמשך של עם ישראל. ורוצה לומר לכם, הם קיבלו את הדברים. כשמדברים איתם בשפתם, הם מבינים את זה. אין לנו בכלל, זה שהם כל היום מדברים, שהם חוששים שידפקו בדלת, זה בעברית קלה קוראים לזה בובה מייסס, סיפורי סבתא. זה אחוז קטן מאוד, נכון? מאוד מאוד אכפת לנו על כל אחד ואחד, ברור. אבל לבוא ולהגיד, אתם לא נמצאים בסיכון, אנחנו נמצאים בסיכון, זה עובדתית לא נכון, זה נקודה לא נכונה. טוב, נסתפק בזה. רוישבי בעצם אומר שאנחנו לא נופלים משאר המעגלים של תומכי הלחימה, לשיטוסום, לא לשיטתנו. לא לשיטוסום. לשיטותינו, אנחנו
אנחנו ורק אנחנו המגינים, אבל גם לשיטוסום כדי לסתום את פיהם, פי המקטרגים, לא יגורה. יישר כוח. אני רוצה להפנות את השאלה הבאה למורן רויש הישיבה בסומור גרבוס שליטה. שאלה שמטרידה לא מעט יחידים שהם כבר נהפכים לרבים בבתי המדרשות, ואני חושב שהשאלה הזו נוגעת בעיקר לבתי מדרשות שמבורכים במאות רבות של תלמידים. שואל את עצמו בחור, יש תמיד את כותל המזרח של הבחורים, את העריות שבחבורה, את אלה שתמיד ידעו להשחיל בשיעור כלולי, את השאלות שמשאירים את כולם פעורי פה, את אלה שיש להם מעמד בשיעור, אבל קשרי נס המבריקים והנוצצים, אבל כאלה יש אחוז מאוד מסוים. אני בחור בתוך ים של כמה מאות, לא בולט במיוחד, לפעמים גם לא בולט בכלל. אני יכול לראות חברוסס הרבה יותר נוצצים ממני, קדימה, אחורה, מהצדדים, וכאן יש איזו נקודה מסוימת שבחור מאבד בעצם במה אני ייחודי, במה אני מיוחד, על מה אני משקיע. אני חושב שעיקר הקושי הזה מגיע בדרך כלל, יתקנו אותי הראשיבס, ככל שמתקדמים בישיב גדלה לשיעור ב', לשיעור ג', שיעור א' עדיין נמצאים עם ההתלהבות, עם התקווה, שהכל נראה נורא מבטיח, עם תקווה גדולה, אבל כשמגיעים לשיעור ב', לשיעור ג', אתה מצד אחד לא נמצא באלתרר שכבר יש לך מעמד מדין אלתרר, אתה לא בתחילת הדרך הרעננה והטריה, וימים ארוכים, שבועות ארוכים, חודשים ארוכים, מסכתסים, יבומס, איפה אני בסיפור, מה הסיכוי שלי להצליח, וזה גורם להרבה להרגיש, הם אפילו בקושי מרגישים מספר סידורי. אני רוצה ברשות הראשי, ואני רוצה לנסח את השאלה הזו אפילו בצורה יותר חצופה. הגויין הגודל רבי סומור גרבוז היה שם דבר בפונביץ'. אני לא כזה. אז מאיפה אני ינק את המוטיבציה לשבת בהתמדה ימים, שבועות וחודשים? עד כאן השאלה. כל בחור ובחור רוצה להגיד דברים פשוטים, דברים ששמענו מרבי סיינו, שמעתי את זה הרבה פעמים ממורן הרב שך זכר צדיק לברוכה. הוא אמר, הרגשה שכל בחור צריך להיות כל יום, אשרינו, מה טוב חלקנו, כל יהודי בעצם, כל יהודי שאומרים בתחילת היום, בתפילה, אשרינו, מה טוב חלקנו, אנחנו עמך בני בריתך, היהודי יודע שהוא מאושר, הוא זכה, ברוך השם, להיות עם הנבחר, וזה גופה מה שרואים שכל העולם איסף סייני ליינקף, הכל זה בגלל שיודעים למה איסף סייני ליינקף. הם יודעים שהיהודים זה עם הנבחר, הם האנשים המובחרים, ולכן מחפשים אחריהם כל היום וכל הלילה, כל מה שנעשה בעולם לא מעניין אף אחד, רק מה שיהודים עושים. כל בן תירה, כל אישי ובוחר, צריך להרגיש ולחיות ולדעת, אשרינו, מה טוב חלקנו. אני יושב בבית מדרש, ואני יושב ולומד ועולה וגודל ומתעלה. וזה גופה, כל יום שעובר, הוא עולה. אם בן אדם מנצל, אנחנו מדברים פה בני עליה, ודאי בחורים שמבזבזים
לא לומדים, לא מדברים, אבל בחור שיושב ולומד באסמודה, נכון, צריך לחיות את זה, לדעת שכולם, אולי לפעמים הוא מרגיש, החברים, צריך לדעת, הצוות מעריך אותו, הקדוש ברוך הוא, בחור פעם בא לשוור, צריך הצדיק ואור, אמר לו, אבל איך החברים מסתכלים עליי? הוא אומר לו, מה אתה מסתכל? החברים מסתכלים עליך. תסתכל לך, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך. כל בחור שיכול לעלות, צריך לחיות את זה, שכעת הוא יושב ולומד, הוא זוכה, ולפעמים לא מרגישים את התוצאות מיד, אבל בחורים שואלים, איך גודלים? כך שמעתי מהרב שך כאן באמר, איך אתה גודל? עובר זמן אחד, למדת יבומס. תדע את יבומס. תשקיע, תדע. עוד זמן, כסובס. בו בקמה, בו מציע. אחרי כמה זמנים אתה נהיה תלמיד חוכם. תלמיד חוכם זה לא מי שנוצץ וזה. זה נכון, העיקר זה מי שמשקיע. מי שמשקיע ויש לו עובר זמן ועוד זמן ועוד זמן, עובר כמה שנים, הוא נהיה תלמיד חוכם מופלג. הוא נהיה תלמיד חוכם. לפעמים, ברגע הראשון לא שמים לב, הוא לא יכול לשים לב על עצמו. אבל ממילא הוא עולה ומגודל במשך כמה שנים, הוא נהיה לשם ולתפארס. וזה באמת היצורות המטבע, וזה גם כדאי ללמוד מוסר כל יום, לדעת, אדם להחשיב את עצמו, לדעת כמה הוא חשוב להיות בן תירה, להיות בן תירה ולהיות בן ישיבה, וודאי כל ישיבה משתדל לדאוג לכל בחור ובחור, אבל הבחור לא צריך תמיד להסתכל מה פלויני, מה אלמויני מסתכל עליי. אתה צריך לדעת אם אתה עושה באמת רוצן השם, וככה תעלה ותגדל. עוד מסכתה ועוד מסכתה ועוד מסכתה. עובר כמה שנים, אז כולם גודלים. עובר כמה שנים, אז מי שישב ולמד גודל. לא אם מבויה, אלו שהקדוש ברוך הוא חנן אותם, בקשרי נס מבורכים. רק לפעמים הם עדינים, הם שקטים, אז ודאי, הם עולים וגודלים. הם עולים, גם, זה לא קשור אבל, לגדול לא קשור בקשרי נס. לפעמים בחור מרגיש, לפעמים חושב, שאולי אין לו כל כך קשרי נס. לפעמים יש, תמיד, ברבים יש תמיד, אחד שנראה לו, יש משנה באובס. כל המקיים הסתירו מאויני סייפו לקיים המאוישר. וכל המבט לסתירו מאוישר סייפו לבט לו מאויני. אז באולם המשפט, רב זין אולי שוקר, הוא מביא, הוא שואל, מה התנא אומר? כל מי שמקיים הסתירו מאויני, אז בסוף הוא יהיה גביר, הגרייס ברוכר יש לו. מה בסוף? הוא יהיה גביר. יהיה לו כאילו, כזה צורי, הוא לא יודע מה לעשות עם הכסף, הוא צריך כל היום לחלק לכולם. זה ההפתוחר שיש אומר הכוונה מאויני, זה מאויני הדס. לפעמים בן אדם קשה לו, מרגיש שקשה לו. כל המקיים הסתירו מאויני, הראש נפתח לו. זה מייסים שרואים בכל יום, הסטייפלר מביא את זה בחיי אוילום, יש סיפור ידוע מאחסם סופר. כל מי שעובד ועובד ועובד, הראש נהיה פתוח ומדברים נפלא בדברי תורה. לפעמים זה הפוך, יש בעלי קשרי נס גדולים, כמו שכולם יודעים, בישיבות היה חברים שהיה בקשרי נס, בסוף הפסיקו, יכלו להיות עורכי דין וכייצא בזה, והם באים ומדברים בלימוד, על פי רוב הם מדברים לא לעניין. למה? הם בעלי קשרי נס, הם עובדים טוב, הם היו מבטלים סתירו מאוישר. הם היה להם, הם זלזלו בלימוד. יש כאלו לא פותחים בכלל אחרי זה גמורה. הם לא פותחים, אז הראש מאבד. העוונה בתורה נהיה על ידי שקיוס בתורה. שקיוס בתורה היא פותחת לבן אדם את הראש. ממילא יש, כל בחור צריך לדעת שהוא יישב וילמד וישקיע, יתפלל כמובן, יהיה הרבה בישיבה ובקש חוכמה, אז תמיד יהיה לו סייעתא דשמיא. יעבור זמן אחד, הוא יהיה תלמיד חוכם במסכתה הזאת.
יעבור עוד זמן, יהיה תלמיד חוכם, וממילא דברי תורה מסקיימים, ינצל את השעות שיש לו, הוא יעלה ויגדל ויפרח, זה דובו מובטח, ורואים את זה בחוש, אפילו בחורים שלפעמים, שלא כולם רואים אותם, לא כולם, אבל זה המציאס, בסוף הם גודלים, הם פורחים, ומי שמתבטלים לא תמיד, מי שאפילו בלקשריין שמתבטלים, לא תמיד הם מצליחים לעלות ולגדול. אז ממילא כל מי שיעלה וינצל את הכוחות שלו, וינצל, וכמובן יעשה שימוש חכמים, ילמד מרבו יסוף, ינצל שיעורים, שיעור כלולי, חבורס, ינצל לקבל שימוש חכמים, דיבוק חברים, אז בדי יעלה ויגדל ויפרח בעזרת השם. שאלה למורן ראש הישיבה הגויין הרב אייכנשטיין שליטה. יש בתוך מסגרת של ישיבה שבחור באמת קצת מחפש את דרכו, זאת אומרת, יש כאלה שיש להם משיכה יותר לעיון, יש כאלה שיש להם משיכה יותר לפקייס, יש כאלה שיש להם משיכה לסוכי שמייצא לי בדין חסה, אני אגיד יותר מזה, אולי יש כאלה שיש להם משיכה לנושאים של מסכתסים אחרים. ואנחנו יודעים שמורן ראש הישיבה הגויין רב גרשון, זכרון צדיק וקודש לברוכה, זכויסו הגנו עלינו, היה אומר שהלימוד צריך תמיד להיות לפי טיבוי. אז השאלה שלנו היא קצת שאלה עדינה. קודם כל, האם בכלל, יש הרי מסגרת של ישיבה, יש מסגרת של עיון, יש מסגרת של פקיוס, בתוך המסגרת הזו, יש מקום לבחור לתמרן לאיזשהו מסלול פרטי משלו, זה בעצם צד אחד של השאלה, ואם כן, אז איך אני יודע אם אני עושה נכון, אם אני בוחר נכון, אם אני חושב נכון, זה בעצם השאלה. כתוב בגמרא בסנהדרין, חייב אדם לא יאמר בשבילי נברא אלוהים. אדם נברא יחידי. אז זה פלא, איך אדם יכול לומר בשביל נברא אלוהים? כל כך מיליונים, מאות מיליון אנשים. אדם יכול לומר בשביל נברא אלוהים. אז רמח"ל בדאס תפונס מסביר דבר ככה. אין שני בני אדם שווים. כל אחד הוא יחיד באמת. ברוך הוא ברא את העולם, שהשלמות העולם, שבא, אמר לי כל ארץ כבודוי, כל אחד יש לו תפקיד שאין אף אחד אחר בעולם, מימוס אדם ראשון, עד סוף כל העולם אותו התפקיד. כל אחד באמת יחיד ומיוחד. תפקיד מיוחד שאין אף אחד אחר באותו התפקיד. היסוד של אדם יחידי הוא הכובד של אדם. כל אדם הוא חלק מהותי של אדם. חדש במולי ביטוחנו מדבר על זה, שכובד הוא, לסתור כובד של אדם הוא לא בניין אדם בסתיר את אדם. הכובד של אדם הוא חלק מהותו. אדם חייב להגיש שהוא מיוחד, הוא לא עוד מספר. אז כל אחד יש לו את הייחודות שלו. והכוח הוא איך אדם צריך לפתח את היחידות שלו. בלימוד יש עיון, יש בקייס, יש הלוכה, צריך ללמוד מה שישיב לומד, כי ככה גודלים בתלמיד חכם. אבל צורך אחד צריך להגיש את הכוחות המיוחדים שלו, איך הוא צריך לכוון את עצמו. ואבן שלמה בשם הגויין כתוב, בזמן הנביאים, אדם הלך לנובי ונאמר, מה דרך העבודה שלו. עכשיו אין לו נביאים, צריך סייעתא דשמיא להתפלל, וברוך יכוון אותו בדרך הנכונה בשבילו. אבל כל אחד צריך באמת הוא יחיד ומיוחד. הוא לא חלק מ100,000 בחורים, הוא לא עוד מספר. כל אחד יש לו כוחות מיוחדים, כישרונות מיוחדים, אין דייסיהם שווים כמו אין פרצופיהם שווים. כל אחד צריך להגיש הוא מיוחד. אם הוא מיוחד, הוא צריך להגיש את היחידות שלו. איך הוא צריך ללמוד לפי היחידות שלו. אין שני נביאים סתם מפסיקים לאחד. כל אחד שבאמת לומד את הסוגיה טוב, הוא מבין את הדבר טוב, יש לו את הסגנון המיוחד, איך הוא מסביר את הדבר. הוא לא עומד בכל כולם. יש לו את הכישרון המיוחד שלו, איך הוא מסגנן את הדבר. הוא יכול לקבל סיפוק מזה בדרך המיוחד שלו. כמובן צריך לשמוע שיעורים, אחרי אדם מדבר שטויות. הוא צריך לקבל דרך בלימוד והכל. אבל אחרי כן כל אחד צריך לפתח את הכישרונות וכוחות הנפש שלו, את היחידות שלו בעולם. יישר כוח, באמת בשולי הדברים, הראשי והגויין שליטה ציין את עניין השיעורים, ופה אני רוצה להפנות באמת את השאלה הבאה
למורן ראש הישיבה הגאון רבי יגאל רוזן שליט"א. יש תלמידים בעולם הישיבות ששואלים את עצמם שאלה, גם אם הם לא מעיזים לשאול את זה בקול, אבל הם ודאי שואלים את עצמם בשקט, ואנחנו מחויבים לענות להם על זה. למה אני צריך שיעורים? זאת אומרת, לא אם מבואי בדורות קודמים, שאפילו החידושיתרא של רב חיים מבריסק עברו בעולם הישיבות איש מפי איש, וכתבו את זה והעבירו, ולא כולם זכו ללמוד אצל רב חיים וכדומה. היום עולם הישיבות ברוך השם יכשר דורה, וכל היסודות הלמדניים, כל הרד הישיבתי כבר מודפס באלף ואחד וריאציות וצורות ונוסחאות, ויש את הגמרות האלה ואת הגמרות האחרות, ובחור יכול היום לכאורה, השאלה היא לכאורה, לדעת את כל הרד של הסוגיה באלף ואחד דרכים, יש לו גם שיעורים בכל הלשון. למה אני צריך להיכנס לשיעורים? למה זה נותן? למה זה טוב? אני שואל את זה קצת בצורה בוטה, רק בשביל לחידוד הישמייצה. בבקשה. מפורסם שפעם שאל מישהו את רב אורחבר, שהיה כידוע כרוך אחרי רב חיים, רואים בברכת שמואל כשהוא מביא רב חיים, זה שורה שלמה, כרוך רב חיים. שאלו אותו, מאן דהוא, לא יודע מי שאל אותו, מה אתה כל כך כרוך אחרי רב חיים? יש את הספרים של שיינים, של גדולי האחרונים, בסדר, יש גם רב חיים, ודאי, אבל למה אתה כל כך כרוך? ענה להם רב אורחבר, כל אלו הספרים אומרים לי מה כן, הרבי אומר לי מה לא. לבוא וללמוד ספרים ולראות זה אומר כך, זה אומר כך, זה אומר כך, אדם מזה לא יגדל, יהיה לו הרבה ידיעות, הוא יהיה כלשונו של אחי וסלבו ועש חמור נושא ספרים. הרבי בשיעור, תפקידו של הרבי, להגיד את הלא, או בעצם להדריך איך אנחנו מגיעים למה שאנחנו מגיעים, לא את המסקנות שלו. שיעור לא אמור לומר את המסקנות שיש לאותו מגיד שיעור. שיעור אמור להתחיל מהגמרא, מרש"י, מדקדוקי הלשנה של הראשונים, לבנות את הדברים, לראות אולי כך ולמה אי אפשר לומר כך. זיכרוני, הייתי בגיל שלכם, אמרנו בישיבה, פונביץ', היינו מדברים הרבה, בסייעתא דשמיא בלימוד, עם מורון, רב שמואל זכר צדיק לברוכה. כשהיינו באים לדבר איתו בלימוד, היו אומרים לו משהו. הוא היה לוקח את זה ושואל, תגיד את זה בלשונו ביידיש, איך שזה היה, ירמיינט הזי, צו ירמיינט הזי. מה שאתה אומר, אתה מתכוון כך או אתה מתכוון כך? לא התכוונו לא כך ולא כך בכלל, לא אחזנו עוד בזה. לא, הוא רב שמואל, דש איתה, דש, מה אתה אומר? זה גידל את התלמידים. זה גידל את התלמידים. לראות, לא לוקחים נתונים, לא לוקחים דברים ואומרים אותם, חוזרים עליהם כאמירה סזרזיר. כל דבר צריך לדון אותו, לבדוק אותו, זה התפקיד של השיעור. אני רוצה בהזדמנות הזאת לומר, קשור למה שאנחנו אומרים, מקובל, כולם יודעים, כשאלים מה רב חיים בריסקר חידש בצורת הלימוד, כולם יודעים להגיד צווי דינים, שני דינים, וזה לא נכון. זה לא נכון, אין שיטה של שני דינים, זה חלק מהבעיה שלנו. חושבים יש שיטה של שני, אין דין לשיטה של שני דינים. רב חיים לימד אותנו, כל דבר תגדיר אותו במקומו. תגדיר אותו בדיוק במקומו. אחרי שתגדיר, אתה תראה שזה שני דינים. זה התוצאה כבר, אתה תראה שזה שני דינים, וזה לא קשה, היה לך מקודם נראה, שני הדברים האלו לא מתאימים, סותרים זה לזה, תגדיר כל דבר. לא, להגיד שני דינים, לבוא ולומר, נראה לומר שני דינים.
זה בדיוק הטעות של אלו שלא שומעים שיעורים. מי שומע שיעור יודע שצריך קודם להגדיר. השיעור מקנה לבחור את הלומדס. מה זה לומדס? קשה מאוד לומר, בוודאי לא פה בפורום הזה, אני רק אומר מילה אחת. לומדס זה המנגינה של התרא. את המנגינה צריך לשמוע. כשאדם מתרגל המנגינה של תרא, אז הוא יודע כל דבר איפה להציב אותו במקומו. בשביל זה אדם צריך א', לשמוע את השיעור. גם מחוץ השיעור להיות קשור עם הרבא שלו, עם הרבס שלו, לדבר איתם בלימוד, להציע להם כל דבר שנראה לו, להציע כדי לשמוע את דעתם, לא כדי להגיד, אלא כדי לשמוע את דעתם. זה בחור לא יכול לעשות לא מכל הלשון ולא משום דבר אחר, רק כשיש לו את הקשר עם הרבא שלו, שומע אותו בשיעור. בא אחרי השיעור, או לפעמים גם בשיעור עצמו, למה אי אפשר לומר אחרת? אתה לא יכול, לנגן שאומר לך את השיעור של פלויני, אתה לא יכול לשאול למה אתה לא אומר אחרת. את הרבא שלך תשאל, למה אתה לא אומר אחרת? נראה לי שאפשר לומר אחרת. הוא יסביר לך למה. יכול להיות שלפעמים הוא יגיד שאתה צודק, גם זה יכול להיות. בכלל צריך לדעת ככלל. לשמוע, שומעים, שיעורים, הרבה בנגנים, אדם לא יכול להיות בו זמנית ללמוד בכמה ישיבות. הולך בחור, הוא לומד, יום אחד הוא לומד בגרודנה, אחרי כן עוד נשאר לו קצת זמן, אז הוא קופץ למיר, אחרי כן למחרת הוא בא, הולך, לא יודע לאן, אבל לא הולך, זה לא ייתכן, ככה אי אפשר לגדול. זה אדם, במקסימום אולי יהיה לו את הידיעות, הוא לא יגדל בשום פנים ואופן. עם חייב להיות קשור, זוהי מסירת התרא שדיברו עליה פה מההתחלה, שדיברו פה מסירת התרא, מסירת התרא יכול ללכת רק דרך רב ותלמיד. מי שאין לו, מי שלא מעמיד את עצמו כתלמיד, אז אין לו רב, ואז הוא עלול לגדול, יכול להיות בעל קשרין, אבל הוא יגדל פרא. הוא יגדל פרא. מי שגודל פרא, אין מזה, זה לא הרוצן של בורא עולם. אל תגדל פרא, תגדל בצורה נכונה, בצורה מחונכת. יישר כוח, ברשות ראש הישיבה דביר. אני רוצה להפנות את השאלה למורן הגויין, רבי סומור גרבוס שליטה. אני קצת יעמיד את השאלה בשני אופנים. זאת אומרת ככה, יש חלק מהציבור ששבת זה שבת. אין לזה אפילו את צמד המילים שבס קוידש. שבת, אני לומד כמה שאני יכול, אני גם יושן, אני גם מפצח גרעינים במידה כזו או אחרת, קצת קורא עיתונים, קצת מתפלל. אין לי שום רגש מיוחד לשבת, אני אגיד את זה אפילו בצורה יותר חריפה, די הייתי מוותר עליה. זאת אומרת, שבת זה יום מקביל, אני אין לי טלפון, אני אין לי זה, לא יכול להדליק את האור, אני בכלל לא מבין כל כך את כל הסוגיה של שבת, מה הרעש סביב שבת, ואני יודע שחז"ל אמרו שהקדוש ברוך הוא אמר מתונו טויבו, יש לי בבייס גנוזי, אני עד היום לא ממש הבנתי מה המתונו טויבו, אני אומר את זה בצורה החריפה, כפי שבאמת יש לך בחורים שככה חושבים, ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה. מאידך גיסא, אנחנו יודעים שבס קוידש, חמדס יומי מויסוי קורוסו, שבס קוידש זה הרגעים הכי גבוהים של דבקות בקדוש ברוך הוא, ערך של לימוד הבן איש חי כותב זה פי 1000 מיום חול. בישיבות לא בטוח, אולי הרבנים יתקנו אותי, אולי בדורות קודמים כן, אולי בסלבודקי של קובנה כן השקיעו נושאים של שבס, אבל בימינו אנו ברוב הישיבות, אני לא יודע כמה מדברים על שבס. האם זה מכוון, האם זה לא מכוון, האם אני צריך לעשות עבודה, להבין ערך של שבת, להבין ערך של לימוד תורה בשבת, להבין את ערך דקדוק ההלכה של שבת, זה חלק מהגדילה שלי, זה חשוב, זה לא חשוב, ואם זה כן חשוב, איך אני מגיע להעריך את השבס. אנחנו יודעים שאצל החסידים עושים רעש גדול משבס, פחות שמענו את המנגינה הזו בישיבות, אולי אני טועה, אני אומר עוד פעם, איך צריכה להיות הגישה לדבר? יענה לנו, ילמדנו רבינו. זה לא מבין את השאלה הזאת.
זה כל יהודי, לא קשור לישיבה בוחר. כל יהודי יודע ששבת זה יום מרומם. זה בבית, זה ילד ככה גודל בבית. ששבת זה יום קדוש, יום גדול. זה אצל כולם ככה. לא מדברים, כולם, מי שנמצא פה, אני לא חושב מה שהרב אמר, שיש בחור שככה נראה לו ששבת זה יום רגיל. זה לא זה הנידון, זה ודאי כל אחד, שבת קודש זה ילד שיונק בבית. ששבת זה יום מיוחד, יום גודל וקודש, כל המיילס המיוחדות של שבת קודש. כמובן, כשנכנסים לבית מדרש בקבולת שבת ורואים את השמחה שיש כל אחד, בעזרת השם, גם פה כל שנה, את השבת קודש. הרב כנראה מתכוון לומר, לנצל את השבת לתורה. זה אולי, אבל ברוך השם, ודאי, אנחנו מדברים פה במשפחות של בני עלייה, לא? זה נכון, עלינו יש תמיד בשולי המחנה, יש כאלו שאצלהם יום שבת זה יום של... פה זה בחורים בני עלייה, שאצלהם שבת קודש זה יום מיוחד מאוד, יום שכולו לתורה ורוחניאס ותפילות. שאלה היא איך הבחורים באמת יכולים לנצל את השישי שבת, זה כנראה עיקר, מה, כן, הרב, זה... ברגע שהראשיבי אמר שלזה התכוונתי, מי אני שאני אחלוק? אני מבטל דייתי. כן, זה טוב פושט, כן. כן. זה ודאי, ברוך השם, אצל כל אחד, יום שבת, התפילות, יש כבר מתחילת השבת, אבל באמת רואים, יש בחורים בקיץ, נדבר למשל בקיץ, שיום שישי יש סדר שלם, ישיבות, כל ישיבות לפי ההנהגה, יש הרבה ישיבות שיש שיעורים ביום שישי, סדורים שלמים ושיעורים, לא על אותו פרק אחר, יש מורן הרב שטיימן ככה מאוד רצה שיהיה שיעורים ביום שישי, ואחרי זה ברוך השם יש גם סדר אחרי צהריים, סדר ליל שבת. בחור אומר לי הרבה פעמים, בחור אומר, יש לי 3 סדורים ביום שישי, אצלי השבת הוא אחרת באמת. אחרי זה שבת אחרי צהריים היום, בקיץ, בחורף, יש בחורים לומדים 6 שעות רצוף. זה כל אחד מבין שאי אפשר לגדול רק 5 ימים בשבוע. 5 ימים בשבוע, ואחרי זה שישי שבת זה נהיה ימי דפגרה, אז יש לו בין הזמנים כל שבוע. ודאי שלא יכול לגדול. בחורים שהם בני עלייה, כמו שנמצאים פה, כמו שאמרתם, כמו שהרב אמר קודם, שפה נמצאים סלטו ושמנו שלא יהיה לו מהישיבס. בחור שבא פה הוא לא בא לו לשחק ולא... פה בחורים רק בני עלייה גדולים. ובאמת זה האידאידיס שלא יהיה לו מתירה, ובאמת ככה צריך לנצל. שישי שבת, כל אחד יש בחורים שחוזרים את מה שהם למדו במשך השבוע. יש בחורים שמשקיעים בעוד מסכת, בעוד פרקים, לפעמים לא מספיקים במשך סדרי הימים, סדר א', בייס, ג', היום יש כאלה סדר ד', לא משנה בדיוק איך קוראים לזה, אבל אז או מספיקים לגמור את המסכת של הישיבה, אבל ברוך השם כל בחור יודע שהוא יכול לצאת בשישי שבת בהרבה שעות של לימוד. ויש בחורים שעושים משמע בליל שבת, ואחרי זה ישנים כמה שעות ולומדים אחרי צהריים עוד הרבה שעות. בחורים בני עלייה שמנצלים את השישי שבת, הם עולים וגודלים בגדלס התורה. עולים וגודלים בגדלס התורה. התורה זה ארוכו מיני ים, רחוב מיני ארץ. גם שמשקיעים כל השבוע, סדר א' לומדים סדר מלא, סדר בייז, סדר שלישי, מנצלים והולכים, ישנים כמה שצריך ואוכלים כמו שצריך. אבל יש להם עוד שישי שבת לחטוף עוד הרבה, או לחזור על מה שלמדו, או לנצל הרבה שעות. ובאמת ככה, מי שבחור שעושה ככה, עולה וגודל.
אז זה אני אומר, ודאי אצלו הקבולת שבס זה אחרת, והתפילה בשבס בבוקר זה אחרת, ומנחה של שבס זה אחרת. יש בחורים, החזון איש כותב, אחד שלא יכול להאריך הרבה בתפילה, הוא כותב שיכול תפילה אחת בשבוע, שהתפלל מאוד בכוונים, ככה החזון איש כותב. אני פעם שמעתי על הרבה בחורים, אמרו לי, שמנחה בשבס, זה כבר תופס אותם. לא יודע, כל אחד זה מה שזה... ש"ס רבי דרבין. ש"ס רבי דרבין. כן, אני אומר, ודאי. יש כאלה שמוציא שבס, יש כאלה ששישי במנחה. לא משנה, זה... מדברים פה בחורים שהם עולים וגודלים ופורחים. אז ודאי, יש פה בני עלייה מובחורים. אז אומר, השישי שבס, יש בשישי, אפשר 3 סדורים ביום שישי ללמוד. גם מי שיושב בשישי בצהריים 2 שעות, 1.5 שעות. הוא יכול שישי בבוקר סדר מלא, שישי אחרי צהריים, ליל שבס, כמה זמן יכולים בישיבה? שעה. אחרי זה יש לו עוד 1 שעה, 2 שעות ללמוד. בחורים כאלו עולים וגודלים. אני רק, לכן זה, אני אומר, ודאי, אז אצלהם השבס, הקבולת שבס זה אחרת, והתפילה בשבס בבוקר זה אחרת. ודאי, זה, ודאי, הם צריכים לדבר, תמיד לדעת, להיזהר חס וחלילה באיסורי שבס, זה ודאי צריכים ללמוד הלכות שבס, זה כל אחד צריך קביעס, חוץ מהלכות שבס, צריך כל הלכות ללמוד, כל אור החיים בן אדם צריך לדעת, לא להיכשל בברוכה ולא להיכשל בתפילה, ודאי, כבחור שרוצה להיזהר, צריך תמיד להיזהר, לדעת טוב הלכות שבס, אחרת באמת זה נוגע לכל יהודי ויהודי, בוירר וכל למתס מלוכס, אבל ודאי מדברים פה אנשים, בחורים שיש להם גם מה שרואים בבית, את כל הזעירס בהלכות שבס, וכל אחד צריך באמת גם להקפיד לדעת הלכות שבס. אז ממילא זה בחורים שיכולים לעלות ולגדול. כעת, ברשותכם, אם אני רק יכול להוסיף עוד נקודה קצרה עם הרב מרשה, עם הראש ישיבס, רוצה להגיד נקודה. היום בלילה היורצת של רב חיים, שהראש ישיבה קודם הזכיר, מה של רב חיים, שמעתי ממורן הרב שטיימן, וזה דבר שגם השוור, הרב שטיימן אמר שהוא שם לב שגדולי תרא שגדלו הם היו זהירים בכיבוד אבוהם. אתם דיברתם על שבס, שבס קודש, ודאי. הוא אמר, רב חיים, כך אמר, רב חיים, מה שהוא עלה וגדל, היה כמובן, היה גויים בכל, אבל הוא אומר, הכיבוד אבוהם ושלו, זה היה באופן מיוחד. החזון איש, ככה מספרים סיפור, הרב שטיימן גם אמר, את הסיפור, הוא לא הוסיף, הוא אמר, שהחזון איש היה ידוע שהיה זוהר מאוד בכיבודיהם. האמא הייתה, כשהייתה, הוא רץ מיד, כל יום ישב אצלה, פעם אמרו לו שהאמא מחכה לו, אז הוא רץ, אמרו שלא יכלו לתפוס אותו. אז הרב שטיימן אמר שהוא שם לב, הוא ספר לא עוד כמה, שגדולי ישראל הם היו זהירים בכיבוד אבוהם. הם היו זהירים, זה... והשוור פעם אמר נקודה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. הוא אומר, ברוך השם, יש בני תרא, בני עלייה, יש בחורים שמגיעים הביתה, יש להם כאילו דרישות להורים, כאילו שההורים חייבים להם. הוא אמר, הם חושבים שההורים חייבים להם משהו, חייבים להם. הם בסדר, הם היו כל הזמן בישיבה, באים הביתה, וזה ממש סתירה לכיבוד אבוהם. הוא אמר שהוא שם לב, הוא אמר, מי שרוצה לגדול, הבריסקרוב אצלו זה היה, יש הרבה את כל הסיפורים, הבריסקרוב, שהוא אמר, מאיר ברינג דיטי, מיש וזה, היה פעם הוא ביקש, הסיפור ידע, הבריסקרוב היה, הוא ביקש, אמר, מאיר ברינג דם רמב"ם. והיה בחור מפונוביץ' שהוא ניגש מיד לארון, הוא הביא את הרמב"ם. הבריסקרוב אמר לו, אפשר איסטר מאיר, אבל נשתך מניך. מה? אני רוצה את הבנים שלי שעשו כיבודה. בעברית. הוא אמר, מאיר תביא את הרמב"ם. היה שם בחור, רץ להביא את הרמב"ם. אז הבריסקרוב אמר לו, אני לא יודע, אולי קוראים לך מאיר. אז בפריס כולם מאז קוראים לו מאיר, כי הבריסקרוב באמת לא קוראים לו מאיר. אבל, אמר, אפשר איסטר מאיר, אבל אני שתייך מניך. אז הבריסקרוב זה היה פחד, כאילו. וככה רואים, גם השוור תמיד דיבר על זה, וגם הרב שטיימן שמעת ממנו. הוא אמר, בחור שרוצה לגדול, שיזהר, שיהיה, כתוב בירושלמי, הרב ענייני מביא חמורה שבחמורייס,
תנצל, שינצלו את הכיבוד אברהם שהם יכולים לעשות. מה זה כיבוד אברהם? חוץ מה של להחשיב את ההורים. לא לבוא עם דרישות, ההורים באים עם דרישות כאילו שהם חייבים להם משהו. אז ככה הוא אמר לי, השוור, אמר שצריכים להיזהר בזה. וממילא בעזרת השם גם ינצלו את השישי שבס, וגם זה, כולם יעלו ויגדלו ויפרחו בעזרת השם. יישר כוח, שאלה מופנית לגויין הגודל ראש ישיבה סמיר, הגויין רב אליעזר יודל פינקל שליטה, שיש לנו את הזכות שהצטרף עם כל העיסוקים הגדולים שלו בתורה ועבודת השם והחזקת הישיבה. התלמידים שיושבים פה הם תלמידים שנמצאים כבר לקראת הישורת האחרונה ולקראת ההתכוננות לעולם האברכות. אנחנו יודעים שהתופעה הזו מתחלקת לשניים. יש כאלה שאחרי החתונה עם כל הטירדס של האישה והילדים והבנק, הם כבר לומדים פחות מבתור בחור. מן הצד השני, מי שנכנס להיכלות הגדולים והאינסופיים, בלי העינורת של ישיבה סמיר בירושלים, רואים שם שטייגן שזה גורם לחליש הסדס לבחורים הכי צעירים. אנחנו רוצים לשמוע מראש הישיבה דברי הכוונה, איך אני נערך בשנים האחרונות שעוד נשארו לי בישיבה, כדי לנערך נכון, כדי שהתקופה של אחרי החתונה תהיה מעבר ישיר להמשך המויסיף ואוילך, נדבך על גבי נדבך, ולא חלילה וחס להפך. בבקשה. ברשותכם, רוצה להודות למארגנים שטרחו על כינוס שם שמיים, דבר מופלא שאין כמותו בכל העולם. ברשוס גדולה התורה, זו שאלה מאוד מורכבת, ננסה לענות בקצרה. ההבדל בין ישיבה לכולל, למה בעצם קוראים לזה ישיבה? לכאורה זה לא מתאים בכלל, השם ישיבה, העיקר זה התלמוד, העיקר זה יגיע בתורה, זה פרט טכני מאוד, זה שיושבים ולומדים, מה זה קשור לשם העצם של שם ישיבה? בכלל בזמנם, בזמן התנועים, היה אסור לשבת בזמן הלימוד. אז למה קוראים לזה ישיבה? אברהם זוקין ויושב בישיבה, יצחוק זוקין ויושב בישיבה. הפשט הפשוט, ישיבה זה מקום שצריך יישוב הדס, זה המקום שנותן לבחור את כל הצרכים, את כל מה שצריך, שיוכל לגדול בלי תירדס, בלי דייגס, שמח בוחר וילדותיך. אברך יש לו תארחיים על צבורי, כבר יש לו תירדס, כבר אין אותו יישוב הדס שיש לו בחור. הבחור צריך לדעת שחוץ מהשמח בוחר וילדותיך יש גם את הוודא. יש חשבון הנפש, בחור צריך לחיות עם ערכים, עם סדר, זה זמן שאפשר לקנות וצריך לקנות ערכים ומוסר. בתורה, בהלוכה, הבנות מאוד מאוד מושקעות ומוכשרות לקראת החתונה, משקיעים בהם המון בהשקופה, במוסר, בהלוכה. אי אפשר לבוא לחתונה אמורץ, לא יודע, מוסר בחולוב, לא יודע, הלכס שבס, כל דבר בא כמו אמורץ. אז ודאי שצריך להכין לפחות מושגים מינימליים. ודאי שעיקר השקיעות צריך להיות בסוגיה חמורס, בנושם לזיקין, צורסא דשמייצא, אבל לבוא אמורץ לחתונה אי אפשר, וגם בהנהוגה, שהאישה יוצאת ב7 בבוקר לעבודה והבעל שרוע על המיטה ב8, הוא בזוי, הוא מופרח לגמרי. זה לא דבר שאפשר לקנות אותו מיד בחתונה, זה דבר שצריך להכין את זה קודם. צריך לקנות את הערכים, צריך לדעת לקראת מה אנחנו הולכים, איזה ערכים אנחנו רוצים לבנות את הבית. לא לבוא כמו איזה אמורץ, אני לא יודע מכלום. צריך לדעת איזה כשרויות, איזה נייס, איזה חדשות, איזה דברים, מה כן, מה לא, כל אורחות החיים צריך לבנות את זה בתור בחור. בחור צריך לדעת את הערכים שלו, כמובן שהוא מסתכל על הרבאים שלו, על ההורים שלו, אבל צריך בעצמו לבנות מה מתאים לו, מה הדברים שחשובים לו,
עם זה הוא צריך לבוא לקראת הבית, וכל עוד אדם ובחור בעצם הוא פלג גופה, בזוהר הקודש כתוב, אודם כי יקריב מכם, יש צד שבחור הוא לא בגדר אודם, הוא לא יכול להביא קורבן, הוא פלגי גופה. האדם צריך להכין את עצמו לשלמות. כשאדם הוא אברך, זו הסתכלות אחרת על החיים, זה דבר שאפשר לראות את זה בכל תחום, בגמחים, מי אחראי, מי לא. בחור חי יותר מופקר, יותר חי בשמחת החיים, אבל צריך לדעת לחיות עם ערכים, לחיות עם עקרונות ועם גדרות. ככל שתקנו יותר, מושגים יותר, בעזר השם תגדלו מיילו, בפרט בתקופה הזאת. זו תקופה של שוללים אחר שוללים, בויזים אחר בויזים. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו הרבה מסירות נפש. ברוך השם, ולמטר הולך וגדל. ככל שתגדלו יותר, תעמדו יותר על ערכים ועקרונות, תגדלו מחיל אל חיל גדול יותר וירא. יישר כוח על דבריו החמים של ראש הישיבה. אנחנו לקראת סיום. אני רוצה להציג שאלה למורן הגויין ראש הישיבה דור ישראל. יש בחורים שהם אנטי ממסדיים ומסגרתיים. כלומר, הוא חושב שהוא ילמד כל הלילה הרבה יותר טוב ממה שהוא ילמד ביום. הוא חושב שאם הוא יבוא לסדר ב10 ולא ילחצו אותו לבוא ב9, הוא ילמד הרבה יותר בחשק. השאלה הגדולה באמת, למה כל כך יש חשיבות שסדרי הישיבה יתנהלו באופן מדויק ובאופן אחראי, ללא תזוזות וללא שינויים? אני חושב שמורן ראש הישיבה, מי אם לא הוא, יענה לנו על שאלה כזו. אז א', בחור שמרגיש, שחש, שאם הוא ילמד כל הלילה, וישן חלק מהיום, יעשה יותר שטייגן, כך הוא צריך לעשות. בלי שזה מפתיע אתכם, אבל כך הוא צריך לעשות. רק שהוא לא יישאר בישיבה של ראש הישיבה. לא רק אצלנו. צריך, אי אפשר, כל אדם יש לו את הנטיות שלו, לפעמים הן נטיות עקומות, אבל יש לו אותן. יכול להיות שצריך לעבוד ליישר אותם, אבל כל פנים, זה לא המטרה של המסגרות של הישיבות. אני לא יודע אם חשבתם פעם, אנחנו מחלקים את היום לסדרים. סדר א', סדר ב', סדר ג', בדור האחרון גם נהיה סדר ד'. המילה סדרים, לא המציאו אותה באור ישראל. כבר בוולוז'ין קראו לזה סדרים. חשבתם פעם, מה זה מילה סדר? איך נופל סדר? תגידו לאדם ברחוב, הייתי היום בסדר א', הוא לא יבין בכלל על מה אתה מדבר, מה סדר? את מה סידרת? היום אדם שרוצה לנצל את היום, הוא צריך שהיום יהיה לו מסודר. איך יהיה מסודר? זאת שאלה. אבל צריך שיהיה לו יום מסודר. כשאדם הולך לישון והוא לא יודע מחר בבוקר מה הוא יעשה, הוא יקום בבוקר, הוא יחליט אז מה הוא לומד, אם הוא לומד, מה הוא עושה, אדם כזה, בחור כזה לעולם לא יצליח. אדם צריך להיות עם איזושהי מסגרת. כשאדם בונה לעצמו את המסגרת העצמית שלו, זה הדבר הכי טוב. מה טוב ומה נועים. זה הכי טוב. הבעיה היא שכשאדם בונה לעצמו את המסגרת, יש סיכוי לא קטן שהוא לא יעמוד בזה. לא יעמוד בזה. ואז יש, על זה נתקנו סדרי הישיבה, כשחיים וולוז'ינר, היא מציא את המושג של ישיבה, הצורה, לא את המושג, את הצורה של ישיבה, כלל את זה, יש סדרים מסוימים, יש מסגרת מסוימת, עד כמה החריגה מהמסגרת היא בעיה או לא בעיה, זה לא הנושא, לא על זה מדובר פה, אנחנו מדברים פה על עצם העניין שאדם בטבעו, אדם צריך להיות, הטבע של אדם, עיר פרא אודום יוולד. בכלם ביארו, עיר פרא, האדם כשהוא נולד טבעי, הוא עיר פרא. אודום
יבולד, צריך להוליד בו את התכונה שהוא יהיה אודום, שהוא לא יישאר עיר פרא. ילד שנותנים לו לעשות מה שהוא רוצה, אז הוא גדל פרא. גם בכל בית, כל בית ידוע שיש איזה שהם מסגרות מסוימות, שלא יכול כל ילד לבוא ולהחליט מה הוא רוצה. היום זה באמת נפרץ, זה באמת נפרץ. זה הגיע אלינו או לא עלינו, אנחנו מושפעים מהחילוניים, אצל החילוניים ילד הוא הבעל הבית, אצלנו ברוך השם לא עד כדי כך, אבל גם אצלנו הילד כבר, שלא לדבר בחור, הוא כבר לא מחויב לסדרים של הבית. אני לא זוכר בצעירותי שהיה מצב שבשבת, לא יודע בין הזמנים, שבשבת אדם ילך לתפילה והבנים שלו לא ילכו איתו. לא זוכר כזה דבר בכלל. היום, נדמה לי שזה די נדיר. די נדיר שהבנים הולכים עם האבא. קרה משהו, השתנו דברים. אז אתם אולי תגידו שהשתנה לטויבו. אנחנו חושבים לא ככה. אנחנו חושבים הצורה של איך אמור להיות, צורה של בית. בית זה מסגרת מסוימת, ויש את ההיררכיה המסוימת, יש את ההורים, יש את הבנים. פה הזכירו הראשי והזכיר מקודם את העניין של מה שהיום נהיה דורשים מההורים. שרק חושב על הווה מן כזה נראה נורס, דורשים מההורים, אבל כן, זה המצב. היום כל המושג של המסגרות, כל כולו כמעט הולך ומתבטל, ולכן יש כאלו באמת שנופלים לגמרי, כי הם לא נמצאים בשום מסגרת. אבל על כל פונים, זה מדבר באופן העקרוני, למה צריך מסגרת? מהי המסגרת שמתאימה לכל אחד? לא לכל אחד ואחד מתאים אותה מסגרת, מפורש לא. ברור, יש כאלה שהם צריכים מסגרת יותר נוקשה, יש כאלה שיכולים וטוב להם מסגרת יותר רפויה, כל אחד לפי מה שהוא, לפי טבעו הוא. אבל יש, ברור, שבתוך המסגרת צריך לבוא לידי ביטוי העצמאות של כל אחד. דהיינו, מה זה עצמאות? עצמאות זה מלשון עצמיות. הזכיר פה מקודם הראשי שכל תדס תבונס, כל אחד בעולם יש את התפקיד המסוים שלו. זוהי העצמאות. תביא לידי ביטוי את העצמיות שלך, את הביטוי המיוחד מה שיש לך, את הכוחות מה שקדוש ברוך הוא חנן אותך, מה שקדוש ברוך הוא מצפה ממך, את זה תביא לידי ביטוי. אבל כשאתה תביא את הדברים לא בצורה הנכונה, תנפץ מסגרות, זה אנחנו רואים מה שקורה לו עלינו ברחוב החילוני, ולצערנו כבר קצת זה פה, זה כבר באיזשהו מקום נכנס גם במחוזותינו לא עלינו, את הניפוץ של מסגרות, שזה אם כל חטוס. אבל בסופו של דבר, לכן אני פתחתי ואמרתי, אם מישהו חושב וחש ובאמת והתייעץ עם מישהו, שזוהי דרך הגדילה שלו, דווקא באופן הזה, אדרבה ואדרבה שיעשה כך, והוא יקדם בעזרת השם. שכוח לראש הישיבה, יש שאלה שמטרידה מאוד, והיא שאלה שקשה לשאול אותה. יש הרבה אברכים שאחרי החתונה דווקא היה להם את תקופת השטייגן הכי גדולה יותר מאשר בתור בחור, והסיבה כי הם נכנסו לעולם הגדול והאינסופי של מיר, ושם מציעים להם מסלולים, מסלול לדף היומי ולעמוד יומי ולעסוק שמייצה וחושד משפוט ודיינות ומויד, הרבה נושאים, ויש בחורים שפתאום גילו את האור, גילו את העצמיות שלהם, גילו את המציאות שלהם, והם פורחים שם. וישנה שאלה, ואולי הראשי זה אפילו שאלת כפירה, אם היו מכניסים בעולם הישיבות הגדולות, נניח אפילו מהקיבוץ והלאה, אפשרויות של מסלולים, היו הרבה בחורים נולדים מחדש. נותנים להם את הדבר שמייחד אותם, ייחודי להם, זה הליבוי חופץ שלו, ויכול להיות ששם הוא היה מגלה הצלחות שהוא לא גילה קודם. למה מבנה עולם הישיבות בנוי באופן כזה שזה לא קיים? זה קיים בכוללים,
זה לא קיים בתור ישיבות גדולות. אולי הראשיבי דמיר יענה לנו על זה? רביסינו יעשו לנו בתחילה בוולוז'ין, למדו את כל הש"ס מברוכס ועד נידה, כל יום דף. לא היה את כל המרא מקוימס, לא היה את כל הכמויות האדירות שכל בחור בישיבה קטנה היום מוצף. למדו יותר פושט פשט, מרשופ, מישוע, למדו את זה כסדר. מאז שהגויין רבי לבורך קמאי, ראש ישיבה דמיר, רב של מיר, הוא שינה את הסדר ואיתו כל ראשי הישיבות, רב אלחונן, רב שמעון, רב נפתולי, רב אורבר, יעשו את הסדר ללמוד נושא מזיקין, יש יותר סוגיס חמורס, יותר צורסא דשמייצא, וזה הסדר שקיבלנו מרביסינו, ללמוד את הצורסא דשמייצא, אודם לא אומר יולוד, מזה אנחנו יודעים איך ללמוד, איך לקבל טעם בלימוד. זה מה שחונכנו רביסינו, וזה צריך להשקיע בזה, ולא כל אחד שקצת קשה לו, הוא אומר לי בחופץ. גם אברך צריך לפחות ללמוד מחזור, אם לא שניים, אפילו יותר מזה, מותר ללמוד עוד פעם ועוד פעם, זה לא עבירה, וככה גודלים, זה הסדר שקיבלנו מרביסינו. אבל אני לא מתכחש שהדור הוא חלש, כשבחור מגיע לגיל מבוגר יותר, 25, 26 או יותר ומעלה, באמת יש לפעמים קשיים של שידוכים, קשיים של כל מיני ניסיונס הזמן, אז אין אוכנם, אדם צריך להתמודד עם הכוחות שיש לו ולא ליפול לגמרי. אצלנו בישיבה באמת הנהגנו מגיל 26, יש קבוצה מיוחדת, יש כאלה שלומדים הלוכה, יש כאלה שלומדים שבס או דברים אחרים. העיקר שילמדו, העיקר שלא יפלו, זה ודאי עדיף מאשר להתייבש לגמרי. אז כל אחד צריך להתייעץ עם רבותיו ולדעת לפי טיבו, לפי הזמן והכוחות שיש לו. אבל לא לזלזל בכלל בסדר שקיבלנו, ולא כל דבר קטן מוציא אותו מהמסלול. יישר כוח. בעצם הראשיבי אומר שלא ממהרים ללכת על המתכונת הזו של מסלולים, כי בהחלט יכול להיות שההצלחה שלך נמצאת בצורה של המסוירה שבו קיבלנו, ואל תמהר לשונות, כי ההצלחה בהחלט יכולה להוכיח את עצמה בקו הקיים. ישנה כאן שאלה, הראשיבי הגויין הגודל הרב אייכלשטיין שליטה. יש תופעה שאנחנו מוצאים, למשל, אצל בעלי תשובה, שבתקופה הראשונה הם נמצאים באור גדול מאוד, והתפילות באמצע השנה זה תפילות של יום עמנואל, הצמאון שלהם לתורה, החיות שלהם, ההתלהבות שלהם, ההתפעלות שלהם מכל ברכת המזון, מכל דקדוק הלכה, מה שנקרא בשפה המודרנית הם נמצאים באורות. אנחנו לא שם בדרך כלל. השאלה היא למה? השאלה אם אנחנו צריכים כן להיות שם, האם זה שייך למלומודו, מה המלחמה במלומודו, אם הראשיבי יכול להאיר את עינינו קצת בהבדלים האלה. בעל תשובה חזר בתשובה כי התעורר משהו בניצוץ בנשמה שלו, משהו עורר אותו. אותו התעוררות נשארת זמן מסוים. אחד המומחים לעולם התשובה, רמנות השילר, שהקים את האור סמך, אמר, מתי בעל תשובה נהיה לו בעל תשובה? מתחיל לדבר בחזור עשה שץ. זה נורמלי. יש דברים שבעל תשובה הוא לא נורמלי. אותו התעוררות הוא לא בצורה מוזנת. משהו לא מוזן אצלו. בחור ישיבה גדל בצורה אחרת, גדל זה. לעורר את הניצוץ בנשמה זה עבודה לא קלה. פעמים מתעורר משהו, יום דרויים, עם כיפר, אבל חלק גדול, הבעיה היא זה הרגל. אבל שוב אין בהתחלה המושג של הרגל. אז יש לו איזו התעוררות גדולה וכו' וכו'. אבל זה דבר לא כל כך נורמלי. זה לא, זה. אני פעם הייתי בבואנוס איירס, בקהילה, הייתי שם בשבע ברוכס, הייתי בבית כנסת ש95% מהם היו בעלי תשובה, היו נורמליים. שאלתי את הרב, מה עשית?
איך זכית לעשות בעל תשובה נורמליים כאלה? אז הוא אמר לי, הוא לא עושה שום דבר. הוא מזמין אותם הביתה לשבת. הבית שלו היה בית נפלא. אווירה, הקרין אור וחום וזה. בין בבית שלו, רואים איזה חיים יש להם, איזה חיים יש ליהודים שהם יותר מצוות. אז נהיה בעל תשובה בצורה נורמלית. אז נהיה נורמלי. לפעמים יש איזו תורות שגורם לא התנהגות מוזנת. אנחנו צריכים לעורר בנו איזו תשוקה, איזו תורות של הנשום היום, ורואים בו בזמן שהם תורים, שזה פועל משהו. אבל צריך להיות מוזן. לא, כמה התפות האלה של התשובה לא בצורה מוזנת. לא דבר כדבר טוב. הלוואי שנזכה, כל בחור, כל אחד, איזו תורות מדי פעם, לעורר בו את הכוח הנשום שלו. יישר כוח לראש הישיבה. אנחנו מתקרבים לסיום, ואנחנו גם מתקרבים לחודש הרחמים והסליחס, חודש אלול, שלא תמיד ברור לבחור הישיבה מה זה החודש הזה. יש כאלה שרואים בזה כמשהו מעיק, חונק, מדכא, מאיים, מכביד, חרדס הדין, לפעמים הפוך, זה יכול אפילו לפגוע לו במצב רוח. אחרים משתוקקים, מחכים לחודש אלול, הם מבינים שזה חודש שבו מריפים עליהם סייעתא דשמיא ממרומים שלאורך חודשי השנה לא ישיגו, ומחכים כבר לאלול בקוצר רוח. רצינו לשאול את מורנו ראש הישיבה הגויין הגודל רבי סומר שליטה, גם אולי הכוונות מחמיב מורנו ראש הישיבה זכוסו יוגנו עלינו, איך מתכוננים לאלול, איך ניגשים לאלול, איך מסתכלים על אלול, איך אני ממצא את האלול הכי טוב שאפשר. בבקשה. ברוך השם, מתקרבים חודש הרחמים. אז כמובן כולם יודעים, אני לדוידי ודוידי לי, אבל יש שתי דברים. יש דבר, כל בן אדם צריך, יש לו לעשות תשובה, זה ודאי, אבל יש הנוגה, יש הנהגה מיוחדת של חודש אלול, וזה צריך לבוא במנוחת הנפש, בשמחה, לדעת שזה ימי רחמים. יש השנה, יש 3 שבועות עד סליחס, אחרי זה יש סליחס, אחרי זה 10 ימי תשובה. רואים היה רבי צלה, לא היה מדבר 40 יום. חפץ חיים מביא את זה. הגויין רבי צלה לפטרבורג לא היה מדבר, אנחנו לא בדרגס האלו, זה לא אנחנו אנשים שיכולים, אבל רואים ככה, רואים, זה לא משחק, שבן אדם יודע 40 יום הוא לא מדבר, ואחרי זה פתאום הוא כן מדבר. היסוד זה הרמו, ברמו כתוב, שגם מי שאוכל פס פלטר כל השנה, מגיע 10 ימי תשובה, הוא לא אוכל פס פלטר. יש כזה הנהגה, שגם בן אדם יודע שהוא לא נוהג כל השנה, יש, ברמו העיקר מוזכר את זה 10 ימי תשובה, אבל יש, כמו שרבי סיינו כבר דורות על דורות, שחודש אלול זה חודש שהנוגה היא אחרת. יותר להיזהר בתורה ביראת שמיים, זה הרי לא שבן אדם משקר. יש הנוגה אחרת של חודש הרחמים. פעם צלצל אליי יהודי שגר במקום מסוים בארץ. הוא אומר לי שהוא רוצה ב10 ימים של 10 ימי תשובה לשתות חולין בתיירה, לאכול חולין בתיירה, אז הוא רוצה לדעת, יש הרי תשובה על זה, מביא שהחסידים ואנשי מייסה
הוא רוצה לדעת איך הוא יכול לשאוב מים בלי לקבל טומאה. אמרתי לו, שאני לא יודע, הרבס שלנו אף פעם לא אמרו שזה הדברים שמתחזקים באלול. יש אנשים, אנחנו מתחזקים בתורה, בתפילה, לבוא, שהסדורים יהיו שלמים, אבל הבן אדם צריך לדעת שגם אם הוא יודע, יש דברים שכל השנה הוא לא יחזיק בהם, אלול הוא יכול להחזיק. באמת דבורים אמורים. ברוך השם, כל הבחורים, באמת, פה זה בחורים שמנהלי, יש בחורים שבכלל אף פעם לא להוטים לשמוע נייסים וזה, פלאפונים, לא יודע, יש ישיבות שלא מרשים בכלל להחזיק, יש ישיבות שהם... אבל בחור יכול לקבל על עצמו, וכל שנה יש עשרות בחורים, חודש אלול להפסיק להתעניין בחדשות. הקדוש ברוך הוא תמיד, היצר הרע דואג כבר שיהיה איזשהו דבר חדש, שיהיה פס. אבל יש בחורים, הם יודעים, הם באים עם כיפר, השנה זה לא עם כיפר קוטן, השנה זה ראש חודש אלול. באים לראש חודש אלול בישיבה, חוזרים הביתה אחרי עם כיפר, יודעים, יש להם הנוגה אחרת. הנוגה יש סדרה ישיבה, קמים בבוקר, סדר א', סדר ב', סדר ג', והם מאושרים, אבל לכל הפחות טעמו ראו. בן אדם אפילו שיודע שכל השנה הוא לא יחזיק בזה. כל השנה הוא קצת, כן רוצה להתעניין. אני מכיר הרבה אברכים, אמרו לי, חודש אלול הם לא קוראים עיתון. כמובן לא מדברים על יתד נאמן, לא על שום עיתון, לא מדברים על... אבל אומרים, חודש אלול, יהיה להם קצת מנוחת הנפש מכל הטירדס האילומיוס. לשבת, הוא לא מנהל את העולם, יש גדולי לאילום שמנהלים את העולם, והוא לא חייב לדעת את כל החדשות שיש בעולם. יש אפילו אחד, אז חודש אלול יכול להגיד שהוא מקבל על עצמו רק 2 דקות. השוור היה תקופה שהוא היה צריך לקרוא את העיתון, אחרי זה הוא הפסיק לגמרי לקרוא את העיתון, אבל היה תקופה, הוא היה קורא את העיתון רק בעמידה. הוא לא ישב לקרוא את העיתון. הוא אמר, הוא עומד, הוא לא... כל אחד יכול לקבל על עצמו גדורים, אני אומר, שמגיעים לחודש אלול, אז כמובן, יש בחור רוצה... גם אם הוא יודע שכל השנה הוא לא יחזיק בזה, זה לא עושה צחוק מעצמו. חודש אלול זה הנוגה אחרת. רבי צלה ידע לשמור על עצמו, לא לדבר 40 יום. אנחנו לא בדרגה של רבי צלה. אבל כל אחד יכול לקבל על עצמו איזשהו הנוגה. אמרתי, יש כאלו, חודש אלול לא מתעניינים בנייסים, לא. יש כאלו דברים אחרים. כל אחד בן עלי הגדול יכול לקבל על עצמו. חוץ מהנוגה שבן אדם צריך תמיד להיות, לעשות תשובה, זה דבר, זה עוד דבר. אבל הנוגה המסוימת של חודש אלול, זה הנוגה מרוממת. הנוגה שבן אדם בא לשנות את הדרך, כמו שכתוב ברמב"ם. בן אדם יש דרך הממוצע. בן אדם רוצה לשנות, הוא עושה קצת הפוך, אז הוא מגיע לדרך הממוצע, כתוב ברמב"ם. בן אדם מגיע 40 יום, הוא לא מדבר כלום, אחרי זה הוא נזהר יותר. בן אדם גם אחרי זה, כבר לא ירוץ כל הזמן לעשות. הקדוש ברוך הוא יעזור, שבאמת כולם נעלי הגדולים ויוכלו להתחזק, חודש אלול לבוא אלינו לטוב. יישר כוח לרבותינו גדולי ראש הישיבה שליט"א שהטריחו את עצמם ובאו כאן להשקות מתורתם ודעת תורתם, ובאמת קיבלנו כל כך הרבה בשעה-שעתיים האחרונות. אנחנו חותמים את מסגרת ההתאספות הזו, ואנחנו נערכים לקבל את פני מורון ראש הישיבה, הגויין הגודל ומוישה הלל עיר שליט"א בדקות הקרובות ממש, אם אפשר להישאר במקומותיכם. מיד אנחנו ניגשים לשלב הבא.